לא הצטרכנו להוציא פקודות, כי הנערים, הבחורים והבחורות האלה, חודשים חיכו לאותו הרגע בו יוכלו לראות בגרמנים. ואכן הרגע בא. וכשעיר היור ועמדתי על עלייה בבית הזה בנלפקי 23 וראיתי את אלפי גרמנים שהקיפו את הגטו עם מכונות ירייה, עם תותחים, והנה התחילו להיכנס לגטו אלפים על נשקם כאילו לחזית הרוסית הם הולכים, ומולם אנחנו עמדנו 20 וכמה בחורים ובחורות צעירים. ומה היה נשקנו אז ביד? לכל אחד אקדח, לכל אחד רימון, לכל הקבוצה שני רובים, נוסף לזה פצצות מתוצרת בית שאנחנו הכינונו בצורה פרימיטיבית, שצריך להדליק את הפתיל בגפרור ובקבוקי מולוטוב. מוזר היה לראות את העשרים וכמה בחורים ובחורות יהודיות עומדים מול האויב המחומש העצום הזה, שמחים ועליזים. למה שמחים ועליזים? ידענו סופם יבוא. ידענו שהם ינצחו אותנו קודם, אבל ידענו שבת חיינו הם ישמעו מחיר יקר. ואכן שומעו, וקשה לתאר, וודאי רבים לא יאמינו, שכשהתקרבו הגרמנים תחת העמדות שלנו ועברו בסך ואנחנו זרקנו את הפצצות והרימונים וראינו דם גרמני ניגר בחובותיה של ורשה, אחרי זה שהרבה דם ודמעות יהודי ניגרו בחובותיה של ורשה קודם לכן. שמחה גדולה, ולא היה חשוב מה יהיה מחר, שמחה גדולה הייתה בין הלוחמים היהודים. וראי זה פלא, הגיבורים הגדולים הגרמנים נסוגו בפחד עצום בפני הרימונים היהודיים והפצצות היהודיות מתוצרת בית. וראינו כעבור שעה איך שהקצין מדרבן את החיילים לצאת לקרב, לסוף את הפצועים, ואף אחד מהם לא זז, ועזבו את פצועיהם, שאחר כך אנחנו אספנו מהם את נשקם. וכך קרה שביום הראשון אנחנו המעטים עם הנשק הדל גירשנו את הגרמנים מהגטו.